my sound, boy. Mix that up a little bit and a little sweet and make the people them get nicer. Quicker! מה הבן אדם בסך הכל? חתיכת בוץ מדוחכמת. אפר הארץ בלול בתחול, ספוג לכלוכית מופנמת. לא בדיוק הכלב שלי, לא בדיוק חיפושית הזבל. לא בדיוק עץ השדה, כי אני חתיכת בוץ פורדת על נבל. חתיכת בוץ עם חוש מאוד מפותח להוציא זהב מבררה. נרשמתי בשוק ההון המאובטח כחברה שמייצרת חרה. אמנם לאחרונה יש קשיים באספקה שוטפת של חומר גלם, לכן גם בייצור תהיה הפסקה של שבוע בין גלל לגלל. עדיין נותר להזיק צנצנות של נוט גרוב שאיבד קצת כוח, אבל עוד מעט גם חיקוי של סתם נוט יהיה תירוץ טוב לשמוח. 455 מיליארד דולר ערב חייבת, נראה אותך מוציא את זה מהם ברנרד. לואיזה, אם את חייבת.